אוקיי, אז השבוע, שבוע חדש, אנחנו מתחילים משהו חדש. חשבתי באמת ככה לשלב את שתי הדברים שדיברנו עליהם בזמן האחרון, קצת עבודה באילוסטרייטור וקצת עבודה באפטר אפקטס, וליצור לנו ככה מאפס איזשהו איור, קודם כל, באילוסטרייטור, ואחרי זה להנפיש אותו. באפטר. אז כשאני אומר, כשאנחנו בעצם מתחילים את התהליך, כשאני אומר שאנחנו נתחיל בעצם ליצור את האיור הזה, אנחנו קודם כל מתחילים איזשהו מודבורד, איזשהו לוח השראה, משהו שמכוון אותנו ויזואלית לכיוון שאנחנו רוצים, אנחנו לא שולפים את זה מהראש, אני לפחות לא שולף את הדברים מהראש, אם אתם ככה, אז כל הכבוד לכם. אני תמיד נעזר באיזשהו, עוד פעם, לוח השראה, משהו שמכוון אותי, גם בסגנון, גם בצורניות, ובסוף גם באנימציה. אבל כרגע אנחנו עוד לא בשלב של האנימציה, אנחנו רק בעצם מרכיבים לנו את הדמות שלנו. אז בעצם מה שהיה לי בראש זה ליצור איזושהי דמות באמת, שיושבת ככה מול המסך, והיא מעצבת, משהו שנוכל ככה כולנו להתחבר אליו. אז אספתי פה כל מיני השראות, חלק, בעצם הרוב פה מפריפיק, ככה הורדתי את התמונות, משהו שאנחנו יכולים טיפה להסתכל על הסגנון, להסתכל על אובייקטים אולי שקשורים בעיצוב, שאולי היינו רוצים לכלול בעצם באנימציה הזאת, בסצנה הזאת. וכמובן, מה שאני הולך ליצור הוא משהו שהוא נובע מן הסתם מהסגנון שלי ומהטעם שלי ומההשפעות שמשפיעות עליי. אז המטרה שלי כאן היא לא להיות איזה לחדש ולהמציא סדרי עולם ולהיות מקורי. המטרה שלי היא פה ללמד טכניקה, ועל זה אנחנו נדבר, על איך אנחנו... בעצם התוצאה, מבחינת הסגנון שלה, היא פחות חשובה לי. יותר חשוב לי התוצאה מבחינת הדיוק שלה והפונקציונליות שלה וההכנה שלה לאנימציה. אז זאת הייתה הקדמה קצרה, ובואו טיפה נדבר על מה שאנחנו הולכים לעשות היום. אנחנו הולכים בעצם לקחת השראה מאחת הדמויות, דמות שבחרתי היא הדמות הזאת, הולכים לקחת מן ההשראה ובעצם להתחיל לבנות איזשהו מנח גוף, מה שנקרא, של דמות. יש לנו כל מיני מנחים, יש לנו מנח ככה מפרופיל של הדמות הזאת, יש לנו משהו יותר פרונטלי של הדמויות האלה. הדמות הזאת היא ככה, יש לה משהו פרונטלי, אבל טיפה הצידה, עומת לה נדבר על מה שעשיתי כאן. ובסוף אנחנו בעצם ניקח השראה מהדמות הזאת וניצור לנו דמות משלנו, דמות חדשה, שהיא בנויה נכון לאנימציה, שאפשר להנפיש אותה בצורה נכונה, ולאט לאט נשפר אותה, נוסיף עוד, בהמשך השבוע נוסיף עוד אלמנטים, נעצב אותם ונצליל, נוסיף פה איזשהו עניין שהדברים לא יראו כל כך שטוחים. ובסופו של דבר אנחנו גם ניתן פה איזושהי אנימציה מאוד מעניינת וכיפית, משהו שמאוד מתכתב עם העולמות של ווב ואתרים. אז בואו נדבר טיפה על מה שאנחנו הולכים לעשות היום באמת. אז ככה, מכל החיפוש שעשיתי על גרפיק דיזיין רשמתי בפינטרסט, בפריפיק, ובעצם לקחתי כל מיני דברים שיכולים לשמש אותנו. בין אם זה דברים שקשורים באמת לעולמות של עיצוב, כל מיני אייקונים כאלה, בין אם זה כל מיני סוג של פאטרנים, גרפים כאלה, גיאומטרים, וכל מיני דברים שקשורים לדמויות. אז מחרתי להתמקד בדמות הזאת, שנראית לי שהיא יכולה להתאים לנו, לפחות הסצנה שאני מדמיין בראש, איזשהו מעצב כזה שיושב מול המחשב, ואפים לו פה כאן מעל הראש כל מיני אייקונים בסטייל הזה באמת. אולי אנחנו רואים איזשהו תהליך, מדגימים סוג של איזשהו תהליך של עיצוב בעזרת אנימציה. זה ככה מה שיש לי בראש. אז אנחנו לאט לאט מיום ליום נתקדם, השבוע אנחנו עושים את זה די בצורה חופשית ובזרימה, מה שנקרא, אז בואו נראה. אז בעצם הדמות הזאת, מה שעשיתי איתה, אפשר לראות כבר כאן,
עברתי בעצם על הקווי מתאר שלה, אבל לא בדיוק. ובגלל זה אני רוצה רגע לשים את הדבר הזה בצד, בואו נוריד אותו רגע למטה, ובואו נראה רגע את התהליך. אז בעצם הטכניקה שאני מדגים פה זאת טכניקה שאני עובד בה, יכול להיות שיש לכם טכניקה אחרת, זה בסדר לגמרי. המטרה שלי פה שוב היא להעביר לכם מהניסיון שלי, מהטכניקה שאני משתמש בה, ולהראות לכם את התהליך עבודה תוך כדי. ואני מאמין ש, כמו שאני באמת אומר תמיד, אפשר ללמוד הרבה מההתברברויות האלה שעושים בתוך התהליך עבודה. אז היום אנחנו מתמקדים בדמות, ובואו נראה איך בעצם מתחילים. אז יש לי פה איזושהי תמונה, כן? זה לא איזשהו וקטור או משהו כזה, עוד כל דבר. וכבר מראש אני קצת מתכנן את הדברים, אני אומר, טוב, באנימציה שלי אני רוצה שהיא קצת תזיז את הידיים, אני ארצה אולי שהיא תזיז את הראש. אז כבר בשלב הראשוני אני קצת מדמיין את האנימציה שאני רוצה, לא צריך להיות בול. ולפי זה אני אתחיל עכשיו לתכנן את הצורות בעצם שמרכיבות את הדמות הזאת. ועוד מעט תבינו למה אני מתכוון. ודוגמה מאוד קלאסית שיכולה להיות זה מפרקים, זאת אומרת, אם אני ארצה שהיא תזיז את היד, אני לא יכול ליצור את כל, את כל היד כשייפ אחד. אני צריך ליצור אותה ככמה שייפים נפרדים. כנ"ל לגבי הצוואר והראש. אז בעצם מה שאני עושה, אני לוקח השראה, וכאן אני מתחיל, אני לוקח השראה מהמנח גוף שלה, מאיך שהיא יושבת, איך שהיא מוצגת, בזווית שהיא כרגע מסתכלת. ופה אני לוקח את ההשראה בצורה הזאת. אני מתחיל להקיף את הדמות. אז נגיד אהבתי את הקיפול הזה בחולצה, אז אני יכול להתחיל פה, שם לב שאני על סטרוק, על איזשהו צבע ככה מאוד ברור, שאני אראה אותו, סטרוק 0.25, לא משהו שיתפוס לי את כל התשומת לב, ואני יכול ממש להתקרב, אפילו אם זה מפוקסל, זה לא משנה. המטרה שלי לקבל איזושהי תחושה לגבי הזרימה של הדמות הזאת. אז אני ממש מתחיל ככה, לעשות הקווי מתאר שלה. זה לא חייב להיות מדויק, זה צריך להיות משהו די כללי למען האמת. ופה אני הולך לסיים את בעצם את החולצה. מבחינתי זאת החולצה. יש פה איזשהו כפל, נכון? זה היד בעצם שנכנסת, מאשר את הזווית הזאת. אולי הגוף אפילו ככה מגיע טיפה מאחורי. בואו ניצור איזשהו משהו כזה, ככה בזריזות. ובעצם לקחתי מפה בעצם את הצורה הזאת של החולצה. הדבר הבא שאני ארצה זה אולי ככה את הצורה של הידיים באופן נורא כללי. שימו לב שאני בכוונה נכנס טיפה פנימה, אני לא מתחיל כאן את הצורה של היד, אלא אני נכנס טיפה פנימה לתוך השייפ הזה, שתהיה קצת חפיפה, וזה בשביל האנימציה בהמשך. אני לא רוצה שהצורות יישבו במדויק אחד על השני, אני רוצה שתהיה טיפה חפיפה, אם אני ארצה טיפה להזיז, לסובב, אז איזושהי נקודה למחשבה כמה. אז יש לנו פה איזושהי יד, והיא ממש, כמו שאתם רואים, בצורה נורא כללית אני עושה אותה, סוגר את השייפ. בעצם מתחילים להיות לי פה קווי מתאר. אני אשנה את הצבע למשהו כזה. משהו שיותר נראה. אולי אדום היה טוב בכל זאת. אז אולי בעצם שחור ככה. כדי שתראו יותר טוב. אני בעצם עוצר פה את הקווי מתאר. היד פה גם היא לא כל כך, בוא נגיד, חשובה. יכולה להיות משהו כזה. כף יד. כל מה שאנחנו עושים כרגע זה בגדר איזושהי סקיצה, כן? אנחנו עוד מעט נראה איך זה נראה ונדייק את הדברים. אז גם כאן יש לנו את החלק הזה של המרפק, שהוא כאילו בזווית שאנחנו לא כל כך רואים. עכשיו אני מתחיל מבפנים, יוצר את החלק הזה, נניח עד לפה. וופ, וסוגר את הצורה. שאלות בינתיים, תרגישו חופשי. לשאול שאלות. דייק טיפה את השייפ הזה. והכף יד שתהיה פה, אפשר ליצור גם איזשהו עיגול, רק בשבילנו שנדע איפה זה יושב.
אוקיי, יש לנו את החולצה, ידיים, כפות ידיים. בואו ניצור את האזור הזה גם. יש בעצם את הצוואר, שמגיע ככה. עם רווח אני מזיז את הנקודה, אם הקמתי אותה במקום שאני רוצה לשנות. אז זה יכול להיות הצוואר, שיושב מאחורי. אני כבר מראש מתכנן שהצוואר בעצם יושב מאחורה, וזה הוא נסגר ככה בצורה הזאת. ובעצם הראש, בואו נעבור רגע על הראש הזה, בצורה נורא כללית, יושב מעל. זאת אומרת שאת החלק הזה אני לא רואה גם ככה. אוקיי? אוקיי, נראה לי שסיימנו לעכשיו. תראו את השיטת עבודה בעצם. את זה אני רגע אשים בצד. זה אפשר למחוק אולי. להקטין. עשיתי את הסדר. אז בעצם מה שאני עושה זה דבר כזה. יש לי פה עוד ארטבורד נפרד, אוקיי? פה זה כל ההשראות שלי. כאן אני כבר מתחיל לעצב. אז אחרי שעברנו פה על הקווי מתאר בעצם של החבר הזה, אני מעתיק אותם עם Alt, מתחיל לגרור, מוסיף Shift כדי שנהיה באותו קו, איזשהו הרגל. אוקיי, והעתקנו הצידה בעצם את המנח גוף הזה. פה מתחיל החלק שלנו יותר. מה זה אומר? קודם כל, אנחנו עכשיו נתחיל לשנות את כל מה שקורה כאן, בהתאם למה שאנחנו רוצים. ונביא אותו יותר לכיוון של הוויז'ן שלנו. אז קודם כל, כדי שנתחיל לעבוד, שנראה פה משהו יותר בבירור, מה שאני עושה, באיזשהו שלב ביניים כזה, אני הופך את כל הקווי מתאר האלה, נכון? אנחנו משתמשים, נגיד פה בחולצה, רק בסטרוק. אני הופך בעצם את הסטרוק למילוי, ודוגם את הצבע המקורי מהעיצוב, רק כדי שלי יהיה נוח רגע להבין מה יושב מעל מה. כי בעצם עכשיו דברים פה הם לא בסדר הנכון. אז נגיד הצוואר, נדגום סתם את הצבע הזה, והראש יכול להיות באותו צבע, אבל אולי טיפה יותר בהיר. אני עובד על HSB כאן, בהמבורגר, שימו לב. אולי טיפה יותר בהיר, ככה. בואו נדגום, ניקח את הצבע הזה, זה לא כל כך משנה. אבל הנה, תראו, היד היא כאילו מעל השרוול, אז אנחנו פשוט נעביר אחורה. Command Shift, סוגריים מרובעות, שמאליות. עברתי אחורה. וגם זה, זאת הכף יד, סוג של. יכולה להיות יותר בהירה אולי. תתעלמו כרגע מזה שזה נראה כמו גושים כאלה, כן? זה, כמו שאמרתי, איזשהו שלב ביניים באמת. אז, שוב נעשה את זה. אוקיי. אז הדבר הראשון שאנחנו רוצים בעצם לטפל בו, זה העניין של החולצה. ולמה? כי אנחנו, כמו שאמרתי, הולכים לכיוון של אנימציה. אנחנו לא יכולים לתת פה אנימציה לצורך העניין לכתף הזאת, עם כל החולצה, כולל הכתף, היא בשייפ אחד. אז השיטה היא כזאת. בואו טיפה נקה את זה שנראה יותר טוב. השיטה היא כזאת. אני בעצם משכפל את השייפ הזה, אוקיי? קונטרול C, קונטרול F. שכפלתי אותו, במקום מה שנקרא. יש עכשיו פשוט עוד שכפול. ואני לוחץ דאבל קליק כדי לבודד אותו, נכנס מה שנקרא ל-Isolation Mode, כל כך נהיה לבן ברקע, ואני בעצם בוחר עכשיו רק את השייפ הזה, זה בעצם השכפול. ומה שאני רוצה לעשות זה דבר כזה, אני רוצה לעבור ל-Direct Selection, ובעצם למחוק את כל הנקודות שלא משתתפות באזור של הכתף. אני עכשיו רוצה ליצור את השייפ הזה של הכתף. אז כל מה שלא רלוונטי לי אני מוחק. זאת אומרת, כל הנקודות האלה, אני יכול להוסיף עם שיפט לבחירה שלי את הנקודה הזאת, ו-Delete. נשארתי בעצם רק עם הנקודות שהן באזור הזה של הכתף. וכמו שאמרתי, אנחנו רוצים ליצור פה מפרקים גם, רוצים שתהיה יד, את הזרוע שלו, ואז את האמה, אני חושב שזה נקרא, שבעצם זה לא יהיה שייפ אחד. ובשביל זה אני חושב שאנחנו טיפה נשנה פה את הצורה, כל השרוול הזה הוא טיפה ארוך מדי במראה שלו. הוא פשוט תופס את הנקודות האלה, שימו לב, שוב אני אדגים,
מסמן, אני ב-Direct Selection עדיין, על השייפ הזה, רואה שיש לי פה שלוש נקודות, באזור התחתון, שרק אותם אני רוצה להרים. את השתיים האלה אני רוצה להשאיר במקום. זה פשוט מסמן בחירה עליהם, ומרים אותם. מתחיל יותר לסדר פה את הדברים. יש פה איזה נקודה, קצת לא במקום, אולי נעשה ככה, זה כאילו הקיפול הזה שהיה לו. אולי נוותר על זה כרגע. אז אני עם הפנטול, לוחץ על הנקודה ונמחקת. נשארנו פה עם איזשהו שרבול. הנה השרבול שלנו. והיד גם צריכה להשתנות מן הסתם, בהתאם. אז אני תופס את שתי הנקודות האלה. כל המשחק שאני עושה הוא פשוט עם ה-Direct Selection, לוחץ על נקודות, ומעלה. ככה אני משחק עם השייפ. אם אני רואה שחסרות לי פה נקודות, אני יכול תמיד עם הפנטול, לסמן איזשהו קו מתאר, ללחוץ, להוסיף עוד נקודה. כבר לשייפ קיים. אז אמרנו שאנחנו רוצים הפרדה בעצם, אז בואו ניצור, בואו נמחק מכאן, את הדבר הזה, את הנקודות האלה. מחקתי טיפה יותר מדי, לא נורא, אפשר תמיד להתחבר שוב עם פנטול, ולהמשיך את הדבר הזה. נניח ובאמת אנחנו רוצים שזה יהיה המרפק, ככה, באזור הזה. בואו ניצור משהו כזה אולי. את הנקודה הזאת נוריד טיפה למטה, ניתן פה מראה יותר של איזשהו מרפק באמת. ואני פשוט יוצר עכשיו עוד איזשהו שייפ, עם הפנטול, כבר בצורה חופשית עכשיו. ממשיך מאותו מקום, כמו שאמרתי, אני רוצה חפיפה, אז אני מתחיל מכאן, ממשיך את הקו הזה, עד לאזור הזה נגיד, ויוצר לי את ההמשך של היד. מקווה שרואים, אולי אני אשנה את הצבע של ה-Layer, גם לשחור שזה יותר ברור, מקווה שרואים עכשיו יותר טוב. אז אני יוצר גם את החלק הזה, וסוגר אותו, ובגלל שהם באותו צבע, אז הם באמת נראים כמו שייפ אחד, אבל הם שתי צורות שונות. ונעביר קדימה. קצת נסובב, נגדיל טיפה. הכל פה הוא תוך כדי תנועה, מה שנקרא. אולי אני ארצה טיפה ליצור פה מראה יותר כזה של איזושהי עמה כזאת. אולי את זה טיפה להוריד. אולי כאן, יותר את האזור הזה של השריר ביד. ואת זה כמובן אני אעלה מעל הכל. עכשיו אני רואה שהיד היא טיפה דקה כזאת, אז אולי קצת נרחיב אותה. אני עם Alt, תפסתי פה מהצד, והרחבתי בשתי הצדדים. מקבלים פה כבר צורה שנראית יותר קרובה למה שאנחנו רוצים. לחולצה המקורית שנמצאת כאן, שוב אני מעתיק אותה, Ctrl-C, Ctrl-F, מעתיק במקום, דאבל קליק, והפעם אני מוחק פשוט את כל הדברים שקשורים לצד הימני ומשאיר רק את הצד הזה. למען האמת, מה שאני יכול לעשות, רגע אני אבטל את זה, אני יכול לקחת את השרבול הזה, שימו לב שהשייפ פה לא סגור, בואו רגע נבהיר את הדבר הזה. השייפ כאן הוא לא סגור. אתם רואים בעצם שהקו ממשיך, ואני רוצה לסגור את הקו. אז אני עובר ל-Direct Selection, בוחר את הנקודה הראשונה בקליק, מוסיף Shift כדי לבחור את הנקודה השנייה, ויש לי פה למעלה את האייקון הזה, שנקרא Connect. חיברתי עכשיו, הצורה סגורה. מה שהתחלתי להגיד, אפשר פשוט לשכפל את הצורה הזאת, שכפלתי עם Alt ו-Shift, כדי שזה יהיה באותו קו, ואני לוחץ פה מצד ימין על Reflect, Flip, Horizontal, והנה יש לי פה את הכתף השנייה, שאני יכול לעבוד איתה. עכשיו לגבי השייפ הזה, שהוא כבר לא רלוונטי כל כך, של החולצה הזאת, הנה נעשה אותו טיפה יותר בולט. החולצה הזאת, בואו רגע נטפל בה. אז שוב, פעם אני לא משכפל, פעם זה פשוט השייפ הזה, דאבל קליק, ואני מוחק את כל הנקודות האלה שכבר טיפלנו באזורים שלהם, של השרבולים,
כאן, לא יודע אם זה ככה נראה פתאום מוזר, אפשר תמיד לחבר שתי קווים שהם התנתקו, ובדרך כלל כשאנחנו מחברים, אז אפשר למחוק גם איזושהי נקודה, לפעמים תהיה מיותרת. אז עכשיו אני אחבר שתי הנקודות, אפשר למחוק את הנקודה הזאת. יפה. אז יש לנו בעצם איזשהו שייפ כאן, שהוא אמור להיות הגוף. מה שאהבנו פה זה הצורה הזאת, העגולה, מה שאני אהבתי, לדבר בשם עצמי פה. ובואו נעגל רגע את הפינה הזאת. בואו נמקם טיפה את הנקודות בצורה כזאת. ועכשיו יש לנו בעצם שייפים נפרדים, אוקיי? כמובן שאני רגע אטפל פה במה שקורה. אפשר גם להגיד שבסגנון שלנו השרוולים טיפה יוצאים החוצה אפילו. יהיה להם מראה טיפה אחר. אולי רגע ניתן פה איזושהי סגירה יותר עגולה של הדברים. אז אני מעגל פה, תמיד אני משחק עם לעגל את הפינות. סגירה טיפה יותר עגולה. גם כאן אני יכול לעגל. יש לנו גם, שימו לב, אני על ה-Direct Selection, בחרתי נקודה. יש לנו גם את הדבר הזה, את העיגול הזה, אני יכול לתפוס, לעגל, ואז הוא בעצם יוצר לי מהנקודה הזאת שתי נקודות. יש ביניהם משהו עגול. גם כאן יש איזה משהו. מקווה שרואים טוב עם הצהוב הזה, בואו נחליף אולי צבע. וזה כבר לא רלוונטי, אפשר למחוק. יכול שוב לשכפל. פליפ, ואולי אני אעביר את זה אחורה, כדי שזה יסתדר לנו עם הזווית, שאנחנו כאילו מסתכלים על הדמות. אז זה גם אפשר למחוק. אפשר טיפה לסובב. עכשיו, אנחנו יכולים לסובב תמיד עם רוטייט ככה, או עם הכלי של הרוטיישן, שאני לוחץ R, מגיע אליו, אני קובע איזשהו ציר, אז נגיד הציר יהיה באזור הזה, ואז זה פשוט גורר, ומשנה את הכיוון, ככה. אוקיי, בואו טיפה ניקח את זה אחורה, נסדר את זה טיפה יותר טוב, טיפה להגדיל אולי. כל עבודה עם שייפים כאלו. אולי השייפ הזה יכול בעצם להסתיים בלי הנקודה הזאת, כאן, וזה יכול טיפה לגדול. נקודה הזאת לכאן. מקווה שהסרטון לא יצא ארוך מדי, אבל אתם תמיד יכולים לדלג קדימה בזמן, ביוטיוב, אישו חופשי. כל מיני דברים כאלה, כל מיני רווחים כאלה, אני רוצה לסדר עכשיו. אני מניח את זה פה. גם היד הזאת, בואו נטפל ברגע. אני יכול תמיד לתפוס את הנקודות, אולי להוסיף איזה נקודה או שתיים, לקבל משהו טיפה יותר אופי. כמובן זה עדיין יהיה איזשהו משהו ככה די גושי במראה שלו. אנחנו לא רוצים עכשיו לדייק יותר מדי, ורוצים לדייק, אנחנו רוצים, לא רוצים בעצם להשקיע הרבה זמן בפרטים בהדגמות האלה. רוצים שזה כמה שיותר קצר. ועוד מעט אנחנו, ככל שנתקדם בסצנה, אנחנו גם נוכל לשנות את הדברים האלה. עוד מעט אנחנו נעשה שהוא נגיד יהיה על איזשהו, באיזושהי עמדה של מחשב לצורך העניין. אנחנו נוכל לשנות את זה בהתאם. אוקיי, אז שוב אני מביא את זה לצורה שהיא לא גמורה, אבל יותר קרובה למה שאני צריך, למה שאני רוצה. ועל הדרך ככה משנה את הדברים. שחק איתם טיפה. נמצא מנקודת הנחה שתהיה איזשהו שולחן כאן, לצורך העניין שיסתיר קצת את הדברים. בדומה למה שקורה כאן, אולי השולחן שלנו ימשיך גם למטה. בואו נראה. אבל נניח ויש כאן איזשהו שולחן באמת. ובואו נשכפל את היד, נסמן הכל, Alt, עם Shift. מעביר אחורה, אולי טיפה נקטין, כי זה יותר רחוק מאיתנו. אולי קצת נקהה את הצבעים בצורה פרופורציונלית, אז דרך ה-recolor,
פשוט מסמן את שלושת הצורות האלה, לוחץ על ריקולו, עובר לאדיט, נועל, חשוב, נועל את הפרופורציה, טיפה מכה, לא הרבה. בואו ניתן פה איזשהו צבע, יותר נחמד. אז נניח וזה הצבע של החולצה, אז השרוול הזה שיותר קרוב אלינו יהיה טיפה יותר בהיר, והשרוול הזה שרחוק מאיתנו יהיה טיפה יותר כהה. כבר קיבלנו איזשהו מראה יותר אחיד. עכשיו אני רואה שהוא טיפה ככה רחב, הדמות שלנו טיפה רחבה. אפשר אולי טיפה לשנות לה את העובי, שלא תהיה כזאת מסיבית במראה שלה. אנחנו עושים את ההתאמות האלה פשוט תוך כדי תנועה. והיד פתאום נראית לי גדולה מדי. טיפה נקטין אולי. לא תפסתי הכל, רגע. טיפה גדולה מדי, בדיוק אפשר להקטין. את החלקים האלה טיפה להוריד, אולי את החלק הזה להאריך. שוב, אני תופס את הנקודות האלה הרלוונטיות, ומעריך. נראה לי יותר נכון מאשר הדבר הזה. אני יכול למחוק את זה. ושוב, אני פשוט משכפל. עם שיפט אני תופס, אלט, משכפל, את זה אני עושה לו פליפ. ואחורה. וכבר התקדמנו. אז בואו נראה, בואו נסיים קצת עם האזור של הראש ונסיים להיום. אז בעצם אני רוצה ליצור פה איזושהי אוזן, אז אני יכול עם האליפס טול ליצור איזשהו משהו כזה. אולי לדגום, טיפה יותר אולי בהיר. למקם אותה, לתת לה זווית נכונה בהתאם לראש שלו. עוד בכלל אנחנו נשנה את הראש, ואז עוד פעם אנחנו עובדים בשלבים, ראש טיפה גדול, לפי דעתי, אפשר להקטין, צוואר פתאום נראה לי טיפה מסיבי, אבל טיפה להקטין. בואו ניצור לו איזשהו שיער, ככה שהפנטול בצורה חופשית, נתחיל אולי מהאזור הזה, נגיע מאחורי האוזן, בוא נתן לו מילוי כהה. אולי משהו כזה. באמת, המטרה היא לעשות את זה בצורה שהיא די זורמת וחופשית. נתתי לו, נראה כמו אלוויס פרסלי. סבבה. אני חושב שאנחנו נעצור עכשיו כדי שהסרטון לא יהיה ארוך מדי, אבל בגדול מה שרציתי להדגים זה איך אנחנו מתחילים מאיזושהי השראה, מתחילים מאיזושהי השראה, לוקחים השראה, מה שנקרא, מהמנח גוף בעזרת הטכניקה הזאת של הקווי מתאר, ומביאים את זה ליותר קרוב לתוצאה שלנו ולסגנון שאנחנו רוצים. כמו שאמרתי, בהמשך אנחנו גם נצליל ונוסיף עוד קצת עניין. כרגע אנחנו ממש בונים את הסצנה, את היסודות שלה. אז זהו להיום, מקווה שזה היה נחמד ומועיל, ובהמשך אנחנו נתקדם עם הסצנה הזאת וננפיש אותה. זהו להיום.